שלום לכם וערב טוב. אז היום נרשימה עוד עלייה בטמפרטורות, והמצב הזה יימשך גם בימים הקרובים, כלומר עתיד להיות מאוד מאוד חם. הבשורה היא שככה לקראת תחילת השבוע הבא המצב הזה משתנה, נרגיש ירידה ניכרת בטמפרטורות, יש עדיין חוסר הסכמה בין המודלים, אם מדובר בשבת, שאז נרגיש את הירידה בטמפרטורות, או ביום ראשון, אבל בכל מקרה השינוי מתקרב. בואו נתחיל עם מה שצפוי לנו הלילה ומחר. אז הנה הטמפרטורות שחזויות לנו. טמפרטורות עדיין גבוהות, מעל הממוצע, בשתי מעלות. הלילה בהרים 20 מעלות, מחר 30 מעלות, גם בתל אביב מחר, לאורך מישור חוף 30 מעלות, בשפלה 32 מעלות, והנה מה שצפוי לנו בצפון, בדרום, גם שם הטמפרטורות גבוהות בשתי מעלות מעל הממוצע, בצפת מחר 27 מעלות, קצרין 33 מעלות, אילת מחר ממשיכה להיות מאוד מאוד חמה עם 38 מעלות, והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, אז אמרנו מחר, עוד עלייה בטמפרטורות, מאוד דומה להיום, אולי עלייה של מעלה אחת, ביום חמישי עוד התחממות, ואז בשישי עוד התחממות, וכבר מה שיעשה חם מהרגיל עד שרבי, בעיקר בפנים הארץ ובערים, ואז ביום שבת פה אני ככה עדיין נשאלת השאלה, האם השינוי יתחיל ביום שבת או רק ביום ראשון, אבל איפשהו בין שבת לראשון כבר יתחיל השינוי, וכמובן נמשיך ונעדכן גם בימים הקרובים. עד כאן, וערב טוב.